ערב טוב לכם, יום שלישי בשבוע, אז קיבלנו אותה בגלים, שישי, שבת, ראשון, ים באמת על הכיפה, גלים שהגיעו למעל מטר ועשרים, מטר שלושים, בכל חופי ישראל, מהצפון ועד הדרום, כולכם נהניתם, גם אני בסך הכל נהניתי, גם אני יצאתי לגלוש, וואלה, תאמינו לי, יצאתי בנזקים, חבל על הזמן, אבל אפשר לקחת את הגרשנים, להחזיר אותם חזרה למחסן, לקלוט אותם למעלה על החדר, כי אין גלים באופק, אולי, אולי, אולי רק ביום ראשון, הים די נמוך, הרוחות די חלשות, ככה זה נראה בסך הכל. הרוח בבוקר דרומית, דרומית מזרחית, קלה 5 קילומטרים בשעה, אבל ככל שהיום מתקדם, היא הופכת לדרומית מערבית, ואחר כך מערבית, ואחרי הצהריים, לצפונית מערבית, אבל בסך הכל הרוחות לא חזקות בכלל, בין 8 ל-20 קילומטרים בשעה, בסך הכל גלים נאדה, ממש לא, 20-30 סנטימטרים, וגם זה רק בחופים פתוחים. אם יש לכם בוגי ואתם ממש חמים על הים ואתם ברמה של מתחילים, אז אתם יכולים ללכת ולנסות, אבל לא נראה לי שיהיו לגלים כוח. לא מחר, לא מחרתיים, זה נראה ככה בדיוק בעצם עד שבת, אין הבדל בכלל. בכנרת קוראים שם דברים לא הכי טובים, הרוח בבוקר דרומית, 5 קמ"ש, אחר כך הופכת להיות דרומית מזרחית, אחר כך היא צפונית. בקיצור, אנחנו נקרא לה משתנית. בין 5 ל-10 קילומטרים בשעה בדרך כלל בחצי הראשון של היום, ואחרי הצהריים היא תקבל את המערבית שלה עם משהו בסביבות ה-15-20 קילומטרים בשעה, אז גולשי הקיץ סרפינג יכולים להיכנס בחופים הדרומיים והצפוניים של הכנרת ואולי לתפוס שם את הרוח, גם גולשי הרוח כנ"ל, ובאילת בסך הכל הרוח עם גוון יותר צפוני, צפון מערבי בבוקר, אחר כך צפון מזרחי במהלך היום, יכול להיות מזרחית באופן זמני, אבל בסך הכל גם רוח לא חזקה במיוחד. אפשר לנסות ולגלוש, אבל בעיקר משעות הצהריים והלאה, אולי אם הרוח תהיה צפונית, אם היא תהיה צפונית מזרחית, ובטח שאם היא תהיה מזרחית, אז בכלל אין מה לחפש שם. בין 10 ל-18 קילומטרים בשעה, טמפרטורות מהים באילת, 24 מעלות. אז לפחות אם לא תגלשו, כנסו למים ותתרעננו, כי המים פשוט נהדרים. אלא בסורות פחות או יותר, עד שבת אין גלים, אולי ביום ראשון אנחנו נמשיך ונעדכן. תמשיכו לעקוב בעמוד הימאים, שיהיה לכם המשך ערב נהדר, להתראות.